במסגרות של חינוך מיוחד, הרגישו תחושה של כישלון. בעצם הפרויקט הזה מאפשר להם להגיע לצבא, לתרום, לתת מעצמם, כמו כולם. אני מכינה סוללות, ואני גאה שאני פה. ממש גאה שאני פה. Special in Uniform is a wonderful program that allows kids with special needs to serve in Tzahal, in the IDF, in the Israeli army. It's an amazing opportunity for these kids for life, and it builds their self-confidence, but it's also a huge gift to the soldiers of the IDF. ולאט לאט הם הופכים להיות חלק בלתי נפרד מהיחידה, וביחידה מחכים כל יום שהם יגיעו. אנחנו פה לוקחים את המחשבים ומפרקים אותם לחלקים. לעבוד פה זה הכי טוב שיכולתי לבקש. עושים טירונות, מלמדים אותם על ערכי צה"ל, טיולים בארץ, הכרת הארץ. מסע כומתה, תולים במדים יוצא לדרך! זה גאווה לצאת, אז אני הולכת בזה עם ראש למעלה. אני מאוד נרגש לראות אתכם כאן, ואני רוצה להודות לכם. אתם מאוד רגשתם אותי, ואני יודע את הנשמה שלכם ואת הרצון שלכם להתנדב ולעזור ולהיות חלק מצבא ההגנה לישראל, ואני רוצה להודות לכם. My struggle to join the army and go to the officers' course was very hard. If special uniform was working 20 years ago, my struggle was easier. And that is why I see it as a privilege to be part of this program now and help kids that are 20 years younger than me so they wouldn't have to get by themselves, and they have this program that helps them to be part of the Israeli army. חכיתי למסע הזה, אני אזכור את זה לכל החיים. של להאמין, כאילו, בזמן הרגע הזה, ואני שמחה שהצלחנו. סוף סוף עשיתי את זה! אני חיכיתי 22 שנה לרגע הזה, והנה הרגע הזה הגיע.